הולדת שמח, אוהבים אותך המון, תמשיך להיות כמו שאתה. לאחי נפתלי היקר והאהוב, צרור ברכות לרגל הגיעך לגיל 70. אני מאחל לך בריאות איתנה ואריכות ימים, ותזכה לשמחות של כל יוצאי חלציך. אמן כן יהי רצון. כי וירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. בספר המעלות והמידות מהמאה ה-13, רבי יחיאל בן יקותיאל הרופא כותב: דרך ארץ פירושה שיהיה אדם מחשב בליבו הדרכים שיש לנהוג וללכת בהם, לפי שכל דבר יש לו שתי דרכים, ועל האדם לבחור מהן את הדרך הטובה והישרה. נפתול אהוב, רוצה לברך אותך על היום ההולדת, וגם להודות לך על זה שאתה תמיד תומך באמא, ותמיד עוזר למשפחה, ותמיד מהווה את הטוב ואת הפשרנות ואת הפיוס, ומביא את האנרגיות הטובות והמופלאות שלך. אז אני רוצה להודות לך על זה באופן אישי, ולהגיד שאני מאוד אוהבת אותך, ומאחלת לך מזל טוב בהגיעך לגיל 70. מאחלת לך שתהנה מכל מה שצברת, שתהנה מהמשפחה המדהימה שלך, מהילדים שלך, מהנכדים, מלאה מדהימה שהיא בהחלט אישה מעוררת השראה, שתזכה לבריאות טובה ומושלמת, לפרנסה טובה, לטיולים והמון דברים והרפתקאות שאתה רוצה, וכמובן תמשיך להיות גם תלמיד חכם רודף דעת. זהו, שיהיה לך יום הולדת שמח, אוהבת אותך מאוד, לירון. סבא, אני מאוד אוהב אותך, מזל טוב, ואנחנו מאוד שמחים שיש לך יום הולדת. הלוואי שתהיה בן 70, בן 120, הלוואי. אמא שלי ואני רוצים לאחל לך שיהיה לך הכי כיף בארץ, ואנחנו אוהבים אותך. 1089. עכשיו התור של אמא שלי. דוד נפתלי היקר, המון המון מזל טוב לרגל חגיגות ה-70 שלך. מאחלת לך בריאות, נחת, אושר, שמחה, ושכל משאלות לבך יתגשמו לטובה. תמשיך להיות איש כל כך צנוע וענב, שדבק בתורה ומצוות, שתמשיך להדר את כל מה שקשור ליהדות. מאחלת לך אין ספור רגעים טובים עם הנכדים והנינים, ושכל משאלות לבך יתגשמו לטובה. תודה לך ומוקירה אותך על כל אותם רגעים שתמיד עזרת ותמכת בי. תודה על הכל, אוהבת לימי. מזל טוב, אני שרופה עליך, שיש לך הרבה בלונים שאוהבו אותך, כולם. ביי דוש. היום אומרת לסבא, אני מאחל לך שיהיה לך בריאות ושאוכל סוכריות רק פעם בשנה, 1 או 2. מזל טוב, אחי היקר, נפתול, בהגיעך לגיל 70, המון אושר, בריאות, נחת מהסובבים אותך, וכל שתבקש לו יהי. אומרים שדרך ארץ קדמה לתורה, אבל אתה הצלחת לשלב בין השניים, גם דרך ארץ, אין אנשים כמוך, וגם התורה, שבאמת אתה מאמין ואתה לוקח הכל למקומות הכי חיוביים שאפשר, עד 120 כאלה שנים תעבוד ותמשיך להרבות במצוות. אבא שלי, מזל טוב, אני אוהבת אותך. נפתול, מזל טוב, יום הולדת שמח, 70 כ-20, אוהב אותך, מאחל לך בריאות ואושר וכיף חיים, נחת מהילדים והנכדים, נשיקות. מה נאחל לדוד נפתלי? אני רוצה שהוא יהיה חזק ובריא ושלא אוכל יותר ממתקים. שלא אוכל קצת ממתקים. נגיד לו שיהיה לו יום הולדת 70 שמח. שיהיה לו אושר ובריאות. כן. בריאות הגוף והנפש. שיהיה לו נחת מהנכדים המדהימים שלו. ושיהיה לו כיף בסוכה לאכול ממתקים.
ושיהיה לו כיף לאכול בסוכה ממתקים. אנחנו אוהבים אותך כל כך, אתה איש כל כך מיוחד. אני מאחלת לך נחת בכל רגע בחיים. שתצליח, שתשמח, שתגשים את עצמך בכל יום ויום. תמשיך להיות איש של הערכים, איש טוב, שומר מצוות, שתמשיך להנחיל את כל הערכים שלך גם למשפחה המדהימה שלך, שתהנה מהם בכל רגע ורגע. אוהבים אותך המון ומאחלים לך חיים טובים עד 120. אני רוצה שתהיה בריא ויותר חזק מכל האנשים שכאן, מכל הבנות. יאללה. נפתלי גיסי היקר, כבוד שאתה גיסי, איתך כבר 50 שנה פלוס, עד 120, בריאות, אושר, ותמשיך להיות גבאי טוב. שמעת את הגבאי טוב. נפתלי יקר ואהוב, אחי שאני הכי אוהבת בעולם, מאחלת לך במלאת 70 את כל הטוב שבעולם, שתהיה תמיד בריא, מאושר, שתהנה מהנכדים, תהנה בבריאות טובה, שתמיד תמיד תחייך ושהחיים יחייכו אליך חזרה. אוהבת אותך המון. מזל טוב, יום הולדת שמח, נפתול המתוק, אחי הצדיק ונעים ההליכות, יום הולדת שמח. אני מאחלת לך אריכות ימים, איכות חיים, בריאות, אושר ונחת מהמשפחה המדהימה שלך. אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד. נפתול, הדוד האהוב שלי, שכל ילדותי רצתי בכל ליבי. אני מאחלת לך בריאות טובה, שתמשיך להיות כזה עדין נפש, משכין שלום, מתחשב בכולם. אני אוהבת אותך מאוד מאוד, באמת, מכל הלב. מזל טוב מכולנו. מזל טוב. והנה גם המצלמת אופרי מאחלת. ביי, מזל טוב. נפתלי, מזל טוב, יום הולדת שמח, עוד 120, אושר, בריאות, המון המון אהבה. המון מזל טוב. מזל טוב. אנחנו אוהבים אותך, ואנחנו מאחלים לך את כל הטוב בעולם. We love you. יום הולדת שמח. יום הולדת שמח. עכשיו גופי.